מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי ממשיכים להסתובב ביער, ממשיכים לחפש את הרמזים איפה אשתי נעלמה. בקיצור, יש איזה שוטר שרודף אחרינו מהבילוש, לא יודע מאיפה הוא בא, FBI, יש מה-FBI, רודף אחרינו, יורה, בלי סוף, יש לו בעיה משהו, חבל הזמן. פה יש איזה ברזלים, הרוע, מעיף עליי איזה ברזלים, כל מיני דברים, כל מיני בלגן, את זה צריך להוריד דבר ראשון. את זה צריך לעשות ככה, ופה צריך להוריד, זה בטוח. רגע, מה זה? את זה בדוק צריך להוריד, ככה לעשות, כן, ולהוריד את זה למטה, זה פה ככה צריך, בול. בול צריך להיות ככה, 100%. אתה משחק במשחקים אחרים, אתה כל פעם צריך לשחק עם המצלמה, אתה מבין, פה זה סגור, אתה צריך לראות את החיים, צריך לראות את המשימות, צריך לראות כל הדברים האלה, והפרצוף שלי מפריע, אתה מבין, הפרצוף שלי מפריע וזה בלגן. חוץ לגמרי, גם הורדתי קצת את המיקרופון נראה לי, אז לא שומעים כל כך חזק את הקול והמשחק, וזה פלוס מינוס אותו דבר. עדיין צריך להבין את המספרים, מה שעכשיו זה נמצא אצלי על 20, המשחק הזה ספציפי. שהוא חזק, אבל עכשיו באמת היה חזק, הרכבת וזה, הוא לא צריך להוריד קצת יותר, צריך להוריד קצת פחות, אני צריך להוריד, לשים 22 אולי, ככה, 22 זה הכי סבבה נראה לי. אבל איך נהיה, מדבר איזה פלוס מינוס. יש רעשים, כן, יש רעשים. אבל מה לעשות, פה זה עולה. The darkness that was pursuing me was growing stronger and it was taking over everything in its path. R3 מזיז את זה, לא, בסדר. R3 מזיז את התמונה, אבל אני צריך אותו ככה, ככה יותר נוח. פה אני מבין שכל הברזלים קופצים עליך וכל הדברים האלה יש. מתחיל כל הבלגן פה, אני פשוט אתרחק. מה קורה? מה? הבנתי אותו. הבנתי בדיוק מה שצריך לעשות. בוא נראה, זה מסובך, מה זה? צריך לפגוע ברוע, כי אוי, תציני כל פעם מפה נתחיל. מה זה? לעקוב, תעקוב. צריך לפגוע עם האור בכל הברזלים האלה שמקפצים עליך, אני מבין. וכל פעם אתה צריך להתחיל מהתחנת רכבת, מהטיפוס הזה, קצת מציק. הוא לא צריך לבוא, זה סתם לדרך שם, אני לא יכול לעשות את זה. The darkness that was pursuing me was growing stronger and it was taking over everything in its path. ואם אני אעמוד פה? עכשיו מאיפה אני יודע מה קופץ, מה לא קופץ? הנה, עכשיו מתחיל כל הבלגן, נו? זה הלך. נו באמת. הלאה, זה הלך. אתה צריך להעלים את כל הדברים האלה. תודה שלך. נו באמת, מה פוגע בי כל שנייה? מה זה הברזלים האלה? צריך לראות על הברזלים. אולי צריך לראות על הברזלים, כי לא לראות. צריך לשים הפנס על הברזלים, אלה שקופצים עליך יכול להיות, לא יודע. עוד פעם מנסים, פעם שלישית. אם אני אזרוק לשם פלאש פשוט, וואלה זה רעיון טוב. אם אני אזרוק לשם פלאש, נראה לי זה יפתור את כל הבעיות. יש מצב טוב, פלאש עושה אור. זה כל הקטע של הפלאש, אור. עכשיו שתחיל. עכשיו שיתחיל כל הבלגן, אני זורק לשם פלאש פשוט. עכשיו פלאש. זה. נעלם. עוד פלאש. הלאה, הלאה.
סתם פלאשים זרק. מי זה? הלאה. הלאה. יופי. זה המס... סתם שתי פלאשים הלכו. עוד אחד נשאר. תטעין את זה כבר. מי קופץ עליה? זהו, הכל בסדר, הכל בסדר. הרוע משתלט על כל מיני ברזלים שהם מפילים עליך, כל מיני דברים שהם קופצים עליך, נו באמת. צריך ללכת בכלל לצד השני. לפי מה שאומר לי, אני צריך ללכת לשם, לצד ההוא. לאן שהוא לשם, אבל פה מה יש? למה אני יכול להיכנס כאילו לכאן, אז מה הבעיה? תן לי רגע לעלות. As a teenager, just started to get interested in writing. Stephen King had been a source of inspiration to me. I thought about all the inanimate objects that had come to life in his books. No one is safe with a good horror story. Certainly not the protagonist. That's what makes them fun. This was anything but. The darkness could possess anything, and it was getting closer. זה פנס יותר טוב. מה שיש לי עכשיו זה פנס יותר גדול מאשר הפנס שיש לי פה. יופי, זה פנס של השוטרים נראה לי. ופה מה? משהו מסריח יהיה פה, בטוח. יש פה תרמוס. איך שאני ראיתי בפרק הראשון, אתה צריך לאסוף 100 תרמוסים כאלה. כמה אספתי כבר לא יודע. 20 בטוח. רגע, מה יש לי פה? יש לי את זה, יש לי שאטגן 17... איזה שאטגן? כן, שאטגן זה, זה, אוקיי. מבחינת תחמושת, מבחינת חיים, וזה אני בסדר. כדורים, עוד דברים כאלה, אין מקום איפה. תחנת רכבת הגענו. על העוד זיקוק. תפלשים אני קודם כל אשים פה. פלשים זה ממש למקרה חירום, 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 שבאים כמויות אדירות של אנשים. יש לי כמה? יש לי שתי פלשים פלוס שתי זיקוקים כאלה, שזה מצוין. יש לי סך הכל 4. אני יכול לספוג 4 התקפות של ממש מלא אנשים. 4 התקפות של מלא אנשים אני חופשי יכול לספוג. אין שום בעיה. הנה, התחיל המסדבר, הנה תראה, לזה צריך. אהה, הופ. לזה באמת צריך את הפלאש, אין מה להגיד. לזה באמת צריך את הזיקוק. זה בדוק, לזה באמת צריך זיקוק, הם פה מלא. פה באמת בלי משחקים. פה באמת זה היה בלי משחקים, היית חייב את הזיקוק הזה. יש לי את הזיקוק, יש לי עוד פלאש, הכל טוב. מקום כזה סגור, אתה צריך לשים לב גם אם אתה ברגע שאתה באמת מסנוור אותם החושינינג או שאתה לא מסנוור אותם החושינינג. כי אם אתה לא מסנוור אותם החושינינג, הכדורים פשוט לא עוברים. הכדורים לא פוגעים בהם, אתה סתם מבזבז כדורים בסופו של דבר. צריך לשים לב לדברים האלה, מתי הוא מקבל את ההבזק הזה של האור.
מה סגור? מי סוגר את כל הדלתות האלה? עכשיו לקראת הסוף לא מבזבזים, לא חוסכים, לא מבזבז, לא חוסכים. מה קרה? הוא נותן לי מלא זיקוקים, אתה רואה? זה טלוויזיה להסתכל, חכה. מחסניות, כל הדברים האלה, זה יותר חשוב עכשיו מהטלוויזיה הזאת. בוא נסתכל מה הוא רוצה להראות לי בטלוויזיה, נו. תדליק, תראה. עוד פעם אותי מסקור השם? צריך למצוא רכב עם משהו. זה ממש סרט, אתה יכול לשבת פה ולהסתכל סרט אחר, תקן. Journalist Alvin Durlis trip to study the local customs of an insular community in Night Springs has been less than successful. אתה ממש יכול לשבת ולהסתכל את הסרט. זה מגניב, תשמע, יש פה גם סרטים שאתה יכול להסתכל חינם בטלוויזיות חופשי, וממש כל, יש ממש סרט, אתה רואה ממש סרט של כמה דקות. אתה רואה ממש זה, וגם אתה יכול לקרוא את הספר שלו בסופו של דבר, אם אתה מצליח לאסוף את כל הפרקים. יאללה חבר'ה בואו, איפה האור? טוב, פה בטוח יבואו הרבה, בינתיים אני עם הנשק. הנה האוטו, אני כבר רואה את האוטו. בינתיים אני פה. אוי זה הגזמה. משתגע אחו שלי. נראה בו כבר, טוב מאוד, טוב מאוד. בוא נטרק אותו משתגע רצח. איי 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 איי. בום. קשה לתפוס אותו. מי פוגע בו? בסדר. זה קשה רצח, שמע. הטרקטור, אתה צריך איכשהו לנסות להוריד לו את הרוע. זה מה זה? זיקוקים? אני צריך להשתמש בהרבה זיקוקים או מה? איך זה עובד? טוב, פה זה מקום מצוין, הירדן. אני צריך לברוח מהטרקטור. זה הכי חשוב עכשיו, לברוח מהטרקטור. ולשים לב שלא באים אליך חכמרים האלה. הוא גם דורס אותם שזה טוב. תתין, תתין, תתין. בלי לחץ, בלי לחץ. צרזר ממנו. הזיקוק עובד על הטרקטור או לא? אין נגד. נו באמת. פלש, פלש, רגע. פלש. לא עושה כלום. נשאר לו את קצת האמת. יופי. אופ, אופ, בזירו, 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 בזירו. פלש. זוז! זה היה שיש פלאש? פלאש זה באמת הדבר הכי חזק פה במשחק נראה לי. זה סתם בזבזתי אותו.
לא חשוב. אני מבין שעכשיו אנחנו נמצא את האוטו וזהו, אנחנו נתחפף מפה. וכל פעם שאתה מתחיל מחדש את המשימה, לוקחים לך את הנשקים, לוקחים לך הכל. ככה שלא צריך פה ממש לחסוך כמו ברזידנט איבל למשל. שאתה ממשיך את המשימות עם הדברים שלך. פה, ברגע שאתה עובר למשימה הבאה, הם לוקחים לך הכל. הטרקטור היה מסובך, כן. הטרקטור מסובך כי הוא משתגע. יאללה, בוא נלך לאוטו. זה האוטו, אני מבין. מלא, הכל מלא. תראה, אני לא מבזבז כדור מכלל. או, תרמוס. כמה אספתי? הוא לא מראה לי כמה אספתי. הוא לא מראה לי כמה אספתי. אה, אני יכול לעמוד פה באור להתרפות? הלאה, זה האוטו. יאללה, כנס אחי, כנס. שאלה, מה זה משטרה? מה זה האוטו הזה? I had never been this glad to see the sunrise. I had a couple of hours to get to the coal mine. יש לו כמה שעות להגיע למכרה משהו? איזה מכרה? The coal mine wasn't far now. Okay. הגענו למחיר. Today I would meet the kidnapper. היום אני פוגש את החוטף. I wouldn't give many other choice. A drowning man will clutch at a straw. היום הוא פוגש את החוטף. הנה, אתה רואה, כל הנשקים, הכל לקחו לי. אני יכול לחזור ממש לשם או שלא ייתן לי? זה ממש, אתה יכול לרוץ אחוז שינינג עכשיו לשם נראה לי. אבל למה? אה, זה חסום שם. אתה רואה, הוא לקח לי את כל הנשקים, את כל הדברים, זה כל הבאסה פה. כי אתה לא יודע מתי הסוף של, של השלב, של האפיזוד כביכול. ואתה לא יודע אם נמשיך לשמור את הנשקים או פשוט להתחרע. זה קצת באסה, זה קצת לא ברור. בראה זה, מה זה? אה, אפשר להיכנס לרכב? נו, בוא ניסה עם הרכב, מה? אפשר להסתובב פה בריאה? Little by little, without realizing it. אה, ופה בטח יש תרמוסים. I come to believe that the story in the manuscript was coming true. מה שנמצא, נמצא. The current of its narrative had taken me deeper and deeper into dark waters. Alice had been taken from me. Barry was probably in jail. I was a fugitive from the FBI. The whole world taken over by the dark presence was trying to destroy me. It all felt real, but it matched a textbook case of insanity. מה קרה? תראה, בוא נו, אתה יכול לסע פה בכל המכוניות. זה מגניב. זה שאתה יכול לסע פה במכוניות, זה באמת קטלני רצח. כמו GTA, תראה זה יפה. איזה קטלני זה? ג'יפ, זה, מה שאתה רוצה. פה בטח יש כל מיני דברים שאתה יכול לאסוף. יש פה טרמוס? לא. וואו, וואו. הג'יפ נראה לי יותר משמעותי פה מהטנדר הזה. יאללה, בוא נלך. לאן צריך ללכת? זה ממש כמו GTA עכשיו. אני מסתכל למצוא, אולי יש פה איזה טרמוס או משהו כזה, זה מה זה פה המקום הזה, תביא רגע לצאת. אתה יכול לצאת מהרכב, להסתובב פה בכל המקומות, זה מגניב, באמת, עשו איזה קטלני רצח. עכשיו אין לי נשקים, אין לי כלום, זאת אומרת שאף אחד לא יתקוף אותי ואף אחד לא עושה לי פה בלגן, אני פשוט סתם יכול לבוא להסתכל פה, להסתובב פה, לראות מה יש פה מסביב. יש פה איזה שכחה, לפה אני צריך להגיע בכלל. לפה אני צריך להגיע, אז רגע, אז מה זה שם? כאילו אם אני נוסע לשם ישר, מה זה שם? אם אני נוסע, ממשיך ישר לשם, מה זה? בס, אתה לא יודע לאן, נו. זה המשימה, פה זה המשימה, להגיע לפה, לאזור הזה, אבל מה זה שם בקדימה, אם אני הולך לקדימה? אני סתם הולך לראות מה יש שם בקדימה, כי אתה יכול לפספס בכל מיני טרבוסים וכל מיני דברים כאלה.
יכול להיות שאין שם כלום, יכול להיות שזה סתם, עכשיו יש שם תאום משהו. לא יודע, לא ברור. או שזה סתם קיצור, פה אתה עולה למעלה, הבנתי. אתה יכול לעלות עם המדרגות, או שאתה יכול לעבוד פה, ואז אתה עולה לאותו נקודה כביכול, כן. אוקיי. עכשיו ברור. בוא נראה מה יש בבית. יש רדיו. זה כבר טוב. This is Pat Maine, and you're listening to KBS FM. Folks, I want to apologize for kind of abandoning you to that looping track last night, but I was detained. You see, I encountered a big G-man with an itchy trigger finger. אתה גם יכול לשמוע כל מיני דיבורים של רדיו וכל מיני בלבולי מוח, שזה גם טוב. תשמע, יש לך גם ספר פה, גם רדיו פה. גם סרטים. עם הג'יפ יותר טוב. כאילו עם האוטו הזה הרבה יותר טוב מהג'יפ, הג'יפ קצת בעייתי. זה אתה מרגיש את העוצמה של הרכב, שומע את המנוע. זה GTA ברמה של GTA. אני חושב שעכשיו אני אשחק ב-GTA, באמת, בנופים עם הגרפיקה, בול. אתה יכול ללכת לבחוניות פה כל שנייה? מה יש פה למעלה? אני יכול לעשות ברכב הזה? כן, בטח, זה אני אשא בו. בזה עכשיו אני אשא. נסעתי בג'יפ, נסעתי בטנדר הזה, נסעתי עכשיו, אני עכשיו אשא באוטו ההוא. זה בטח תצפית. הייתי פה או לא? זה תצפית על המכרה. לא? Welcome back to KBF FM. ברוך הבא ל-KBFFM, בסדר. תראה איזה נוף. זה מקום קטלני. הנה המחיר. כל הבלגן הזה עכשיו פה נצטרך להילחם. פה נצטרך לעשות כל הפעולות. פה נצטרך לעשות את כל הפעולות, עוד מעט יהיה חושך, ושם יתחיל כל הבלגן. אני לוקח את הרכב הזה בדוק. הוא נראה עוצמתי רצח. זה מוסטנג, נראה כמו מוסטנג, פורד מוסטנג. הלאה, איזה רכב, הנה על דינק, שיש. תראה, אתה עושה לך הכל. לפה גם אפשר להיכנס. בוא נה, אתה ממש יכול להיכנס פה לכל דבר, תראה איזה קטן, עשו את זה ממש טוב. עשו איזה פצצה רצח, אין מה להגיד. מה יש כאן? פה אני מאמין שאני אצטרך רק להסתובב בלילה, בטוח. אין לי אין לי אפילו 100%. 100%, 100%, 100%. פה אני אצטרך להסתובב בלילות, זה בטוח. זה אני אומר לך 100%. 100%, 100%. או שלא. פה בטוח בלילה אני אצטרך להסתובב בכל המתחם הזה, זה 100%. אין, אחי, 100%, 100%, 100%. הם לא ישקיעו, המפתחים לא ישקיעו כל כך הרבה מאמץ בשביל לעשות את כל הטקסטורות האלה, בשביל סתם ליופי. הוא יתנה לי להסתובב פה בלילה במיליון אחוז. בואו ניסע לשם. לקחתי עוד איזה פתקית, זה המשך של הספר. איזה אוטו כבד. I was early. I was supposed to meet the kidnapper at noon in the main building. נו, ואיפה הוא? The coal mine was quiet. It was a museum now. זה היה שקט, הוא שקט כל כך, וזה היה מוזיאון, אוקיי. מוזיאון, בסדר. מוזיאון זאת אומרת שאין פה אחד אנשים. אני אכנה פה את הרכב, אמר. נשים פה את הרכב ככה, למילות. אם אני אצטרך פתאום לברוח או משהו כזה, אז אני אצטרך פשוט לבוא לכאן, ככה, לצאת מפה, וזהו, דוך. עם הרכב. הרכב קצת פצוע, הייתי אומר.
כן, זה מוזיאון, אתה רואה? איך היו חופרים, ומה משתמשים, גרזנים, כל מיני דברים. עגלה, ככה היו מביאים את כל הסחופ פטרמוס. זה הסיפור על המכרה. יכול להיות שזה סיפור אמיתי על המכרה הזה, אי אפשר לדעת. זה כל האינפורמציה על הכלים שיש פה. טרקטורים, אינפורמציה לבניין. פה יהיה קרב בטוח. או שיהיה קרב פה עם החוטף של אשתו, או שיהיה פה קרב עם החבר'ה האלה. או שיהיה קרב גם עם החוטף, גם עם המשטרה וגם עם החבר'ה. I didn't want to go outside. Cops had to be looking for me. The noon sun turned the place into a sauna. The day dragged on. Different scenarios ran through my mind. Ways of how I could get Alice back. Or the horrible things he could have done to her. I imagined her dead. I had no way of knowing she was still alive. It was killing me. I was running on blind hope. It was all a waste of time. The bastard never showed up. לא בא, חרטט אותו. זה הכי בסה שאתה מחכה למישהו שעות על גבי שעות והוא לא בא בסוף. יש לי נשקים. איפה? נו, תראה, מאיפה ידעתי? Where the hell are you? Change of plans. You know where Mirror Peak is? It's a big mountain north of where you are. You follow the path from the mine, you can't miss it. There's a lookout point there. I'll be waiting. I'm through being jerked around by you. You want to see your wife alive? Because if you do, you better watch what you say to me. Do we understand each other? I want to talk to Alice. איזה פסה. I want the manuscript. Don't keep me waiting, wake. קיצור, שינוי בתוכניות. הוא אומר לי, לך למקום אחר. I'm gonna kill him. לך למקום אחר, לא פה בקיצור. I had to get to Mirror Peak. Mirror Peak, כן. איפה זה? סגור. טוב מאוד. שים את הנשק. מה זה? Maybe closer than ever before. מר, זה קרוב. פתח את הדלת או מה? מה הוא רוצה שאני אעשה? לקפוץ מעל זה? כן. ידעתי שיהיה פה בלגן, אחי. ידעתי שיהיה פה בלגן. זה הרי ברור. הרי ברור. תן לי תחמושת, מלא, בזבזתי פה מלא דברים. אל תשגע אותי, חשבתי שאתה תעשה מחדש את זה, אבל בסוף השארת לי את כל מה שהיה לי. צריך לרדת עכשיו בחוץ. עכשיו צריך לרדת בחוץ. יש לי את הזיקוקים למקרה חירום. איפה נחתתי? עוד ספר, טוב מאוד. עכשיו חושך ימים, לא ברור כלום בינתיים. אבל יש פה מלא תחמושת. יש פה מלא כדורים. מלא כדורים. כמה זמן עבר? 29 דקות, או? תשגע אותי, תשגע אותי, תשגע אותי. תטיל מהר, תטיל מהר, תטיל מהר. עד אחד הלך. אתה איפה תרץ? תתי, טוב, טוב, טוב. תתי. הזיווקים מצילים חיים. עוד אחד בא.
וואו, מה קרה? אז יש פה גם עכשיו תחרטות האלה שעפים עליך, כל מיני ברזלים וכל מיני דברים. צריך לשים להם בכל הברזלים האלה, גם קשה להתחמק מהם. כדורים יש לי מלא, כזה אין לי כלום. פה צריך ללכת לאט, פה צריך ללכת בזהירות, בזהירות, בזהירות. שלא יבוא מאחורה. אלה הפשוטים. אלה הפשוטים זה לא בעיה, תתאים את הנשק דחוף. לא בזהירות, בזהירות, בזהירות. בזהירות, בזהירות. זה יכול לבוא אליך. לא בזהירות, בזהירות. לא משתוללים פה יותר מדי, פה ממש מסוכן עכשיו, הם יכולים לעבור מכל פינה, יש לי 11 זיקוקים. 11 זיקוקים למקרה חירום. הנה, זה הדבר הזה. מה הוא רוצה? הקופסה בפנים, נו, ומה אני אמור לעשות עם הקופסה? צריך איכשהו לרוק את הקופסה לפני שאני עושה את זה. זה לוקח מלא זמן, הדברים האלה שמקפצים עליך לוקח מלא אנרגיה של, של הפנס בשביל לחסל אותם. פה לאט לאט, פה לאט לאט, פה לאט לאט. מה זה? מה זה בכלל? לא ראיתי. אני לא רואה את זה בכלל. מה זה בכלל? לא הבנתי. איזה מפלצת? איזה שד? מה? לא ראיתי את האמת בכלל. בכלל לא ראיתי מה היה, לא, זה לא משנה גם תמיד. אופה, מכוניות, מצוין. אופה, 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 רגע, רגע, פה צריך להבין קומבינה. פה צריך להבין קומבינה. The only way to reach the hillside ahead was to go through the building. I had to find a way to avoid electrocution. עם האוטו, תעלה עם האוטו לשם, מה הבעיה? טוב, פה אני עוד דורס אותו. פה אני מתחיל לדרוס אותו, וזה בטוח. אין פה משחקים, פה אני פשוט דורס את כולם. לא מתכוון לשחק איתם פה יותר מדי. זה שטח גדול. זה שטח גדול. אני דורס אותם עד שהאוטו פשוט מתרקל. פה פחות משחקים. פשוט דורס את כולם, ואחר כך מבין מה צריך לעשות. אני לא מתכוון לצאת מהאוטו עד שהאוטו עדיין נוסע. השאלה אם זה פוגע בהם או לא? רוב הסיכויים שכן. רוב הסיכויים שכן. מי עוד? זהו? טוב, בוא נחבא פה, צריך להיכנס לפה לחבות האלקטרישן. זה בטוח, אני אשים את האוטו ככה שאני אצא וישר ברוורס. יופי, יש כאחד כזה, תתין את זה דחוף. Thank you.
כל הבלגן. עכשיו פשוט צריך להגיע לפה. זהו, צריך להגיע לכאן פשוט. יופי, עם הרכב, עם הרכב, עם הרכב. דחוף לרכב, דחוף לרכב, מהר לרכב, מהר לרכב. אופ, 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 אופ. בלי משחקים, בלי בלגן, ישר לרכב, וזהו, סוף הסיפור. מה אתה אומר? מה אתה אומר? אהה. או, כל הגדולים פה. צריך להיזהר מכל הקופסאות האלה. זה הורס לי את הרכב, לא הורס לי הרכב. עם הפנס אתה יכול להוריד את זה. טוב, זה לא חשוב, זה לא חשוב, זה לא חשוב, זה לא חשוב. זה לא חשוב. לך מפה. לך מפה. לך מפה. איזה בלגן. איזה בלגן. עוד מעט יצא מהרכב לשם, עוד מעט יצא מהרכב, קודם את הגדול. זהו, עושה. זו, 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 חביבי. זהו, ביי, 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 לתראות, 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 כנס לדלת, ביי. כנס לדלת, ביי. זהו. יש פה מדרגות? מה, לא ברור פה כלום. איפה נכנסת? לא ברור פה כלום, מה קורה פה? שיטה אחרת אין. בוא נגיד ככה, שיטה אחרת אין. יש סייב? יש סייב אולי משהו? תתין את הנשק. לא אומר. תתין את הנשק, שתי כדורים. איפה באת לי אתה? יש סייב או לא? טוב, זה יהיה סרטון ארוך, מה אני אעשה? זהו, יש סייב, יופי. זהו, בקיצור עד לפה. ניכנס פה, נראה מה צריך לעשות, כי כבר עברו 38 דקות, כמעט 40 דקות. נתראה, ויאללה ביי.